והיא שעמדה. שעמדה לאבותינו, והיא שעמדה לאבותינו ולנו, שלא אחד בלבד עמד עלינו לכלותנו, עמד עלינו לכלותנו, והיא שעמדה לאבותינו, והיא שעמדה לאבותינו ולנו, שלא אחד בלבד עמד עלינו לכלותנו, עמד עלינו לכלותנו, והקדוש ברוך הוא מצילנו, אוי מצילנו מידם, והקדוש ברוך הוא מצילנו, אוי מצילנו מידם. די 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 די, שלא אחד בלבד עמד עלינו לכלותנו, עמד עלינו לכלותנו. Number of the page is 24. לכו נרננה לאדוני. לכו נרננה, לכו נרננה, לכו לכו נרננה לאדוני. לכו נרננה, לכו נרננה, לכו לכו נרננה לאדוני. נריה נריה לצור אישנו, נקדמה פנה בתודה. נריה נריה לצור אישנו, מזמירות נריה נריה לו. לכו נרננה, לכו נרננה, לכו לכו נרננה לאדוני. לכו נרננה, לכו נרננה, לכו לכו נרננה לאדוני. Let the heavens rejoice and the earth be glad. Number of the page 26. ישמחו השמיים. ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ותגל הארץ. ישמחו השמיים, או ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, או ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ותגל הארץ. ירם הים, ירם הים, ירם הים, ירם הים ומלואו. ירם הים, ירם הים, ירם הים ומלואו. זמרו לאדוני בכינור, and now in the middle of page 30. זמרו לאדוני בכינור, בכינור וקול זמרה, בחצוצרות וקול שופר. עלו לפני המלך אדוני, זמרו לאדוני בכינור, בכינור וקול זמרה, בחצוצרות וקול שופר. עליו לפני המלך אדוני. ירם הים ומלואו,
תבל ויושבי בה. אוי נערות עמך וכף, יחד הרים ירננו לפני אדוני. כי בא לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק, אוי והמים במישרים. ידם הים ומלואו, תבל ויושבי בה. נערות עמך וכף, יחד הרים ירננו. Exalt the Lord our God and worship God at His holy mountain. רוממו אדוני אלוהינו, bottom of page 32. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. איי איי איי, כי קדוש אדוני אלוהינו. רוממו כי קדוש אדוני אלוהינו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. Please rise if you are able to. מזמור לדוד, now 36. לדוד. אבו לאדוני בעיני אלים, אבו לאדוני כבוד ועוז, אבו לאדוני כבוד שמו, השתחוו לאדוני ביד הקודש. כל אדוני על המים אל הכבוד הרים, אדוני על המים רבים. איי איי איי, כל אדוני בכוח, כל אדוני בהדר, כל אדוני שובר ארזים וישבר, אדוני את ארזי הלבנון וירקידם כמו הגר, לבנון וסיריון כמו בן רמים. כל אדוני חוצב לבוקש, כל אדוני יכיל מדבר, יכיל אדוני מדבר קדש, כל אדוני יכול אל אילות, ויחשוף יערות, ובחלום כולו מרכבות. אדוני למבול ישב וישב, אדוני מלך לעולם. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. לי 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 Come, my friend, the bride, to meet the Holy Shabbat. Let us now together in this place greet. לך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה. Number of the page is 40, and you can be seated. לך דודי לקראת כלה פני שבת שמור וזכור בדיבור אחד,
השמיענו אל המיוחד, השמיענו אל המיוחד. אדוני אחד ושמו אחד, לשם ולתפארת ולתהילה, לך דודי לקראת קלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. אוי לקראת שבת, לכו ונלכה, כי היא מקור הברכה, כי היא מקור הברכה. אוי מראש מקדם משוכה, סוף מעשה במחשבה תחילה. אוי לך דודי לקראת קלה, לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. מקדש מלך עיר מלוכה, קומי צאי מתוך הפכה, קומי צאי מתוך הפכה. רב לך שמן ועמק הבכה, והוא יחמול עלייך חמלה, לך דודי לקראת קלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. התנערי מעפר קומי, לבשי בגדי תפארתך עמי, לבשי בגדי תפארתך עמי. על ים בן ישי בית הלחמי, קורבן נפשי כעלה, לך דודי לקראת קלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. Page 42. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת one more time. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. תוררי תוררי, כי באורך קומי אורי, אורי אורי שיר דברי, כבוד אדוני עלייך נגלה. לך דודי לקראת קלה, כולם ביחד, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לא תבושי ולא תקלמי, מה תשתוכחי ומה תהמי, בר יחסו עניי ימי, ונבנתה עיר אל תילה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. והיו למשיס השעוסייך, ורחקו כל מעלייך, יסיס עלייך אלוהי, כמשוש חתן על קלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לך דודי
לקראת כלה, פני שבת נקבלה. ימין ושמאל תפרוצי, ואת אדוני דריצי, על יד איש בן פרצי, ונשמחה ונגילה לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. אוי בשלום עטרת ועלה, גם בשמחה ובצהלה, תוך אמוני עם סגולה. בואי כלה בואי כלה, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. You can be seated. Now we need to hear your voices. מזמור שיר ליום השבת. טוב להודות. ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. להגיד ואמונתך בלילות, עלי עשור ועלי נבל, עלי היגיון בחינו. לצרתם מזמור שיר. ולזמר לשמך עליון, כי שימחתני אדוני בפועליך, במעשה ידיך נענן. מה גדלו מעשיך אדוני, מאוד עמקו מחשבותיך. מזמור שיר. טוב להודות. לזמר לשמך עליון ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. עוד ינובון בשיבה, דשנים ורעננים יהיו. להגיד כי ישר אדוני, אוי צורי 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 צורי, ולא עוולה תבוא. אוי צורי צורי
צורי, צורי, ולא עוולת הבור. 46. אדוני מלאך גאות לבש אדוני עוזית עזה, אף תיכון תבל בלטימות, אף תיכון תבל בלטימות, נכון כיסך מעט מעולם אתה. נשאו נערות אדוני, נשאו נערות גולה מסביבות, נערות אוכיים מקולות מים רבים, אדירים משבי ים, אדיר במרום אדוני, אדיר במרום עדותיך נמנו מאוד, לביתך נבד קודש. אדוני להולך ימים, אדוני להולך ימים, מקולות מים רבים, אדירים משבי ים, אדיר במרום אדיר במרום Escorted by our president, I would love to ask the white girls to join us here to light the candles of Shabbat. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו אוי וציוונו להדליק נר, אוי וציוונו להדליק נר, וציוונו להדליק נר של שבת. Shalom. So before we begin formally with our Ma'arif service, I need to tell you a story that happens to me and to some of us this morning. You know, I receive a intensive class in humbleness. 9 a.m. this morning, I left Minyan. We have Minyan every morning, 8:30 a.m. So far through Zoom, we give you updates when we start in person. And 9 a.m., I connected myself with other 5 rabbis and 3 cantors. And the goal of that meeting was, yes, you need to listen. Cantor Bogomolny, which is one of the best cantors that we have in our movement, and I'm sure in the entire Jewish world, is a member of the Cantorial Assembly, which is one of the most prestigious boards of cantors. He's also a teacher in the School of Chazanim in Latin America, and he has a master's degree in music. But formally, he was never ordained as a Chazan because he can teach other Chazanim. But at the age of 18, he left Argentina and never came back as a student. Barcelona, Dominican Republic, you name it. And then, Nebraska, Boston, Miami. And he said, you know what, I want to come back to my alma mater
and received the ordination as a Chazan. He teaches in that school. He's consulted by Chazanim all over the world, and this morning, for an hour and a half, 5 rabbis and 3 Chazanim were interviewing a Chazan who can teach us. Now, we were interviewing him, but he can teach us what we were asking him. So formally, he received the Chazan ordination because he wanted to go back to the place where he started everything and be a Chazan ordained by our school, the Seminario Rabínico Latinoamericano. So before he says Baruch Hu invested with that role from South America because he was invested prior in other schools. I just wanted to mention that. No, it's amazing. No, when you think that you already did all, and you will come back to the place where you started again. So, in name of the board of directors and name of the rabbinate in Beth Torah, thank you, Chazan Bogomolny, for that class that I needed so badly in my life. And everybody was impressed, not only with the knowledge, but with the reality. So this is our Chazan. And I will be pleased if you can lead us now in Baruch Hu, and then you can react to what I said later in the service. Please rise. Yai da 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 da. Yai da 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 da. Yai da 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 da. Yai da da yai da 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 da. Yai yai da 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 da. Ay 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 ay. Barechu et Adonai Amevora. Baruch Adonai Amvorach Leolam Vaed. Baruch Adonai Amevora Leolam Vaed. Oy lai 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 da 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 ai lai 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 da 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 lai ai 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 da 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 lai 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 ומעביר יום ומביא לילה מבדיל בין יום ומעביר בין יום ולילה אדוני צבאות שמו חי וקיים תמיד תמלוך עלינו לעולם ועד. לי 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 ברוך אתה אדוני המריב הרבי. Page 61. With everlasting love, you love your people Israel. You have taught us Torah and mitzvot. You have instructed us in laws of judgment. Therefore, God, when we lie down and when we rise up, we shall speak of your commandments and rejoice in you, Torah and mitzvot. That our life and the length of our days, on them we will meditate day and night. May you never take away your love from us. Praise you, God, who loves your people Israel. Ahavat Olam, Hebrew and Transliteration, page 60. Pam, pam, pam. אהבת עולם בית ישראל, עמך אהבת תורה ומצוות, חוקים ומשפטים, אותנו לימדת.
על כן אדוני אלוהינו בשוכבנו ובקומנו נשיח בחוקיך ונשמח בדברי תורתך ובמצוותיך לעולם. כי הם חיינו ואורך ימינו ואורך ימינו ובהם נגם יומן ולילה יומן ולילה. ואהבתך אל תסיר ממנו לעולמים, ברוך אתה אדוני וברוך שמו אוהב עמו ישראל. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. אדוני אחד. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. אוי ואהבת את אדוני אלוהיך וכל לבבך כל נפשך כל מאודך והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך שיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ולכתך בדרך שוכבך וקומך קשרתם לאותה על ידיך והיו לטוטפות בין עיניך וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. שמע ישראל continue silently 80 and 82. למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי והייתם קדושים לאלוהיכם אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים אני אדוני אלוהיכם. אדוני אלוהיכם אמת. אמת 87 True and certain is that there is one God and there is none like our Lord. It's God who redeemed us from the might of tyrants and delivered us from the slavery of to freedom. Great are the things that God has done, God's wonders are without number. מי כמוך באלים אדוני, כמוך נדר בקודש, middle of page 86. ידה לי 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 ידה לי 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 ידה לי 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 ידה לי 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 ידה לי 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 ידה לי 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 ידה לי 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 מי כמוך מי כמוך באלים אדוני מי כמוך נדר בקודש נורא תהילות אוסף אלה מלכותך רהוב עליך בוקע לפני משה זה אלי אנו ואמרו אדוני ימלוך לעולם ועד. לה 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 ונאמר כי פד אדוני את יעקב וגיהלום יד חזק ממנו
ברוך אתה אדוני גאל ישראל. Help us, O God, to lie down in peace and awaken us to life on the morrow. Ashkivenu Adonai Eloheinu leshalom, page 9090. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום והעמידנו מלכנו לחיים. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום והעמידנו מלכנו לחיים. ופרוס עלינו סוכת שלומך ותגננו בעצה טובה מלפניך. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום והעמידנו מלכנו לחיים. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום והעמידנו מלכנו לחיים. ופרוס עלינו סוכת שלומך ופרוס ברוך ברוך אתה אדוני הפורש סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל. כל עמו ישראל ועל ירושלים. אמן. ופרוס עלינו סוכת שלומך ופרוס עלינו סוכת שלומך. ברוך אתה אדוני הפורס סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל. ועל ירושלים. אמן. 97. People of Israel shall observe Shabbat, maintaining to the generation as an everlasting covenant. It's a sign between me and the people of Israel for all time, 6 days. God made heaven and earth. On the 7th day, he worked and rested. If you're able to, please rise. Proclamation of the Sabbath day, page 96, with the words of the Holy Torah, V'shamru b'nei Israel. ושמרו בני ישראל את השבת, את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם, ברית עולם. ביני ובין בני ישראל אותי לעולם. אוי ביני ובין בני ישראל אותי לעולם. לעולם. כי ששת ימים עשה אדוני, עשה אדוני את השמיים ואת הארץ וביום
שלי, שבת, שבת, ויהי נפש. ביני ובין בני ישראל, אותי לעולם. ביני ובין בני ישראל, אותי לעולם. חצי קדיש 108. יתקטל ויתקדש שם רבה. אמן. מלמד יברח ינותה וימליך מלכותה. בחייכון וביומכון ובחיי כל בית ישראל. בגלה ובזמן קריב וימרו. אמן. יהי שמי רבה מבורך לעולם ולעולמי עלמיה יתברך. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתהלל ויתהלל שמי קודשה בריחו לילה מכל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה תמידן בעלמה ואמרו אמן. לה דה די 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 דה דה די די אדוני דה דה די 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 שפתי תפתח ידה די דה דה די דה דה די יופי יגיד ופי יגיד תהילתך דה דה די דה דה די דה דה די די אדוני דה דה די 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 שפתי תפתח ידה די דה דה די דה דה די ופי יגיד ופי יגיד תהילתך. Our body, souls, minds and prayers to Jerusalem. Silent Amidah 110 to 118. הוא יעשה שלום עלינו, עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו, יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל, יעשה שלום,
שלום, שלום עלינו ועל כל העולם. דן דן דן, עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל העולם. דן דן דן, עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו. יעשה שלום, שלום, יעשה שלום, שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל העולם. וטהר ליבנו לעובדך, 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 לעובדך באמת. וטהר ליבנו, אוי לעובדך, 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 אוי לעובדך באמת. אוי וטהר ליבנו, לעובדך, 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 לעובדך באמת. אוי וטהר ליבנו, לעובדך, לעובדך, ולעובדך, לעובדך באמת. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. קדיש שלם 134. יתגדל ויתקדש שם רבה. אמן. ילמד יברך חירותי וימליך מלכותי בחייכון ומכון ובחיי דכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב וימרו. אמן. יהי שמי רבה מבורך לעולם ולעולמי עולמיה יתברך. ויפר ותרומה בהתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה לשמי דקודשה. בריחו ללהאמין כל ברכתה ושירתה תושבחתה בנחמתה דם בירם לבא וימרו. אמן. תתקבל צנותון ואותון דכל ישראל קדום דשמיה וימרו. אמן. יש שם רב משמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל וימרו. אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל ישראל ויאמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל ישראל ויאמרו אמן. Sanctification of time to the Kiddush cup. חזם ברמון. Please rise. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. אמן, אמן, אמן. ברוך אתה אדוני ברכו, ברוך שמו. אלוהינו מלך העולם
אשר קידשנו מצוותיו ורצה בנו, ושבת קודשו, ואהבה וברצון הנחילנו, זיכרון למעשה בראשית. כי הוא יום תחילה למקראי קודש, זכר ליציאת מצרים. כי בנו בחרת, ואותנו קידשת מכל העמים. בשבת קודשך באהבה וברצון הנחלתנו. ברוך אתה אדוני וברוך שמו מקדש השבת. Amen. Amen. L'chaim, l'chaim, l'chaim. Zaku Baruch will remain standing as we have the opportunity to count one more day in the counting of the Omer. Hineni mukhan umzuman. Hineni mukhan umzuman. Hineni mukhan umzuman. לקיים מצוות עשה כמו שכתוב בתורה. הנני מוכן ומזומן כמו שכתוב בתורה. הנני מוכן ומזומן. וספרתם לכם ממחרת השבת. הנני מוכן ומזומן מיום אביכם את עומר התנופה. הנני מוכן שבשבתות תמימות תהיינה עד ממחרת השבת השביעית יספרו 50 יום. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו. ספירת העומר היום 34 יום שהם 4 שבועות ו6 ימים לעומר. Today is the 34th day in the counting of the Omer. That means full entire weeks and extra 6 days. You can be seated, please. Shabbat Shalom. Let's try that one more time. Shabbat Shalom. Wow, that's much better. We can always do. If you try one more better. time, it will be even better. Let's try one more time. Yeah. Shabbat Shalom. I tell you. You were right. That's why you're a Hassan now. And for like 30 years. So Lag BaOmer was it's just leaving us, and it's a combination of joy and not so much joy, especially with what happened in Meron. And we have a teaching of Rabbi Akiva that we remember in Lag BaOmer. Rabbi Akiva, as many of you know, said, "Ve'avta lerecha kamocha," love your neighbor as you love yourself. Love each other as we love the other as we love ourselves. It's a very important rule in the Torah. So thinking of love, feeling love, and hopefully expressing love together, let's sing. Yada lay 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 lay, yada lay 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 lay, yada lay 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 lay, yada lay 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 lay, yada lay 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 lay, yada lay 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 lay, yada lay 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 lay, yada lay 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 lay, yada lay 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 lay, yada lay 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 lay, yada lay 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 lay, yada lay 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 lay. Amar Rabbi Akiva, Amar Rabbi Akiva, ve'ahavta lereacha,
זה כלל גדול בתורה. זה כלל גדול בתורה. לי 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 לה לה לי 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 לה לה לי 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 לה לה לי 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 לה לה לי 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 לה לה לי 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 לה לה לי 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 Please join us. Olam chesed yibane, yada lai lai lai, yada lai lai. Olam chesed yibane, la la lai lai lai, la la lai lai. Olam chesed yibane. From love, I will build this world from love. La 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 la. And you must build this world from love. And you must build this world from love. La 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 la. And when we build this world from love, and when we build this world from this world from love, then God will build this world from love. La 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 la. Last one. Olam chesed yibane. Olam chesed yibane. La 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 la. Olam chesed yibane. Olam chesed yibane. גשר צר מאוד, גשר צר, גשר צר מאוד. כל העולם כולו, together. כל העולם כולו, גשר צר מאוד, גשר צר מאוד, גשר צר מאוד, גשר צר מאוד.
לפחד כלל. Do not be afraid. The most important thing is not to be afraid. לא לפחד כלל. Say it with me so we can finish together. לא לפחד. You say it with me. לא לפחד. שבת שלום ומבורך. This was amazing. You know, it's a little bit sketchy because you can see me, but I can't see you. You can fall asleep in the middle of my 5-minute speech and everything will be fine because I will never not even realize that. You know, this is the third in-person Friday night. Very soon, you will hear about our plans on opening in-person options for Shabbat morning. And we had with our board, our first meeting, to think how high holidays should look 4 months from now. So one of our members' comment last week still resonates with me. He said to me, Rabbi, we are back. And here in Miami, the community is waking up little by little. But the question is, what are we waking up to? What world are we returning to inch by inch as we all figure out tomorrow? When I talk to congregants and friends and I ask them this question, what are we waking up to? I'm finding that their answers fall into different camps. The first says things at some point will be as they were before. And the other says things will never be the same. To put it more simple, some say we never change, and some say all there is now is but change. So what do you think? If I will have light, I will look at your eyes, I will see when I said everything will change, some of you will be doing this, I say nothing will change, some of you, but I cannot see you. So I really don't think the needs we have as people over the course of our history have changed all that much. We need safety and community. We need prosperity. We need purpose. We need health. And we need meaning. We need connection. The tools we use, the technology that we tackle to meet our needs might be what will change. We saw it before. The automobile replaced the horse and buggy because it met the need to move and transport goods and people more quickly. The discoveries that led to the rise of modern medicine allow us to live longer and healthier. The cell phone enabled communication across the globe instantly. Before and after the auto, we still needed to connect. Before and after modern medicine, we still wanted to be alive. Before and after the computer, we wanted to hear and be heard. Our needs don't change, but our means do. The world is waking up again. This is our moment, perhaps the only time in our lifetime to reflect how will life be and how our lives shape our world and each other. What we decide to do in these next few months could shape the world for the next many years. I find so much energy from our tradition in these disruptive moments. It's very powerful to me that the Torah knows the immortal question that lurk within each of us and tries to answer those questions in many different ways. Takes, for example, Shabbat. The idea that each of us needs to rest, to reset, and to take a look at our lives. Without Shabbat, every day feels like every other. Without Shabbat, you risk becoming defined by your work instead of the other way around. Rest is needed for work as much as work creates the need for rest. The Shabbat is what makes us human. You know, we have 2 candles. And the reason we have 2 candles is because we have in the Torah 2 times the 10 commandments. In one commandment, it says, Zachor et Yom HaShabbat, remember. And in one says, Shamor et Yom HaShabbat, keep the Sabbath. For that reason, our rabbis determined that we need to light at least
2 candles. But in the parsha of the week, the Torah that we'll read tomorrow, there is a third time where the Shabbat is mentioned. And listen to the following. It says, "Speak to the children of Israel and say to them, my sacred meeting time, which you declare as holy, this is my sacred meeting." You understand? I go again. "Speak to the children of Israel and say to them, my sacred time, which you declare as holy, this is my time." So, the energy is not about remembering or guarding Shabbat, but a declaration of Shabbat. The Shabbat in tomorrow's Parsha is not something that comes from out there, but from within each of us. It's something that we create and declare. Rest is not something to be discovered. It's something already created. This is the radical thesis of Leviticus. Your life is yours to fashion. And if you want to be a slave to the world, you may. But if you want to live a holy life, a life of meaning and connection, then you must create a holy rhythm in life, including rest. As the world is waking up and we get back to work, the world we will all go back to will only be the one we decide to create. It can be exactly as it was before, with all its blessings and problems, or it can be a new world with new means to connect us, to protect us, to make us better. If Judaism has anything to teach us, it is that we must always and at all times create our own future and then declare it holy. For those who are praying together with us through Facebook or to YouTube and don't have the privilege that we have to be on an open sky, we send our blessing of refuah shlema, of recovery, speedy recovery for your families, those who are fighting COVID, and we beg the powerful nations to share their vaccine with those countries who still don't have them. And may God touch the heart of the different governments all over the world, that instead of fighting with each other, in amount of fighting inside the countries for power, may they this time think more about the citizens in need and not about their own future, especially those who are running for election. So remember, Zachor et Shabbat, remember Shabbat and keep Shabbat, but more is time, you will decide if it's Shabbat and the kind of world that you want to live in. Shabbat Shalom. Please rise for Aleinu 166. עלינו לשבח לדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי ארצות, ולא שמנו כמשפחות אדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, ונאמר, והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו Before we include the Mones Kaddish, allow me to express in the name of the entire congregation our love, our sympathy to the White Manrique family for the passing of Guillermo in Colombia suddenly. Guillermo was a very kind, gentle soul, always thinking about others before him, and he left a legacy of compassion for other people. And we know that Liliana, his daughter, was the most important thing that he had in life, and she gave him so much naches, creating this amazing family. So may you, Liliana, and the entire White family be comforted knowing that his legacy is now in your hands, which are amazing, amazing family of values. At the same time, we express our
condolences to all those families who lost dear ones in Meron yesterday night, thinking that they are celebrating Lag BaOmer. That festival became for them a trap, and at least 44 people passed away. One of them, the son of one of our colleagues in Argentina, Rabbi Embon from Sucat David in Buenos Aires. So our condolences to him, and in him, to all those families who lost loved ones in that tragedy. יתגדל ויתקדש שמי רבה. Amen. בעלמא דיברה חירותי וימליך מלכותי, בחייכון ובימיכון וחיי דכל בית ישראל. בגלה ובזמן קריב אמרו אמן. Amen. יהי שמי רבה מברך לעולם ולמי עלמיה יתברך, וישתבח, ויתפאר, ויתרומם, ויתנשא, ויתהדר, ויתעלה, ויתהלל. שמי דקודשה. ברכו לילה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, דאמירן בעלמא, ואמרו אמן. שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. עושה שלום אמרומיו, יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו amen. You can be seated in the name of the board of directors, our president and our executive vice president, Jill Kach and Michael Kotzen. You're right, Rabbi. You can't see out here. Let's see a little bit. Shabbat Shalom, everybody. I'm Michael Kotzen. I'm the Executive Vice President here. Welcome back to Beth Torah Benny Rock Campus. For those of you who are watching either on YouTube or on Facebook, it's a beautiful Florida evening, beautiful South Florida evening. It's a little bit hot, but it's gotten a little bit cooler in the last half an hour or so, I think. I'm not hot. Okay. You're very hot. Sorry, Marla. We have about 100 people or so here today. The rain stayed away tonight. And I'm just curious, out of those who are here, how many of you are back for the first time this year, this week? Okay, so it looks like about a third of you. And how many of you are here at Beth Torah for the first time ever? Anybody? Nobody. Well, everybody, welcome. Welcome back. It's really lovely to be back here. It's a peaceful evening. It really is lovely to celebrate Shabbat with all of our Beth Torah community here in person. And for those of you who are watching who haven't come back, who are ready to come back, we welcome you. We're socially distant, we're safe, and we're having a great time here together. And now our president, Jill Koch. Good evening, everybody. Just want to give you a couple reminders. On Sunday, we have our purses event from 10:30 to 12:30. We have on Monday night, we have our adult education program. On Thursday evening, we have a movie and a popcorn event with Culture Club. And then on May 19th, we have our big event honoring our past presidents. If you have not signed up for any of these events, please do not forget to join us on www.btbrc.org. I'm going to say it again since none of you have pens and pencils tonight. www.btbrc.org. Please join us for all of these events. They're going to be amazing. Before you leave tonight, I'm going to ask for a favor. Please bring your Sidurim up to Matt, our amazing executive director, to make sure that we have them all tucked away and ready to socially distance them again next Friday evening. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Happy Shabbos. Thank you both. I want to love to thank and welcome Maestro Juvenal. Thank you for sharing with our services. And where is Gus? ¿Dónde está Gus? Gus, come. I want people to see you. Come to the beamer. Come. This gentleman is since 5 o'clock making all this happen. The first time, the company sent 5 people to do his work. Today, he did it by himself. He was with us the entire year. When you were watching at home, he was making this happen. Oh. Thank you, Gus. Means a lot to us. Huh? Creator of the universe, adorn Olam with a melody that only Cantor Gaston can give us as a gift. You composed it? No? I will tell you the story. Since you There is asked a story. me. There's a story of this song. Okay. It's not even composed by me. It's composed by Eliezer Gerovich, one of the St. Petersburg schools. From the Gerovich. From the Gerovich, from St. Petersburg, from Russia.
And this is the original that everyone called the traditional. Adon Olam Asher Malach. Very good. That's the original. And then one of our colleagues from Argentina who made Aliyah many years ago called Yehuda Glantz, he made a different rhythm for this song, called it Carnavalito, which is a rhythm from South America. But it's the same melody, but it sounds like it's not, just because the rhythm changed. But it's the same melody, that's why people can sing along. It was very clever. That's the story. So I did not compose it, but I'm glad that Yehuda Glantz, as an Argentinian, made this change. And a revolution. אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא לילד נשא וחפצו כל עשוי מלך שמו נקרא ואחרי כלות הכל לבדו ימלוך נורא והוא היה והוא הווה והוא יהיה בתפארה One more time. והוא אחד באין שני לעם שילה להכבירה ולראשית ולתכלית ולא העוז והמשרה והוא אלי בחי גואלי בצורכי בלי בצרה והוא ניסי ומנוס ממנת כוסי ביום מקרא אפה ידה לילה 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 וידו הפקיר רוחי ותשם בהירה ועם רוחי גביעתי אדוני לי ולא יירא אדוני לי ולא יירא. And we continue in our tradition as we celebrate the 80th anniversary of Beth Torah to celebrate those families who build us, who are at least 50 years members. Tonight is about the Young family. Burton Young was born in Philadelphia, the fourth child of Morris and Clara Young. The family began American food markets and went from massive wealth to poverty during the Depression. As a preteen, they moved to Miami Beach to live with his grandparents in a hotel and open a grocery store in Miami. His mother joined the army, and his brother was a paratrooper. Bert was the only one in the family who graduated high school and went to University of Miami and UM Law School, graduating in 1950. It was then that his career began, and soon he built a family. He was working in law firm and met his girlfriend, Payon, in New Jersey, named Sheila, also working in the law firm. One weekend, they went out on a boat with another couple, and the boat broke down, and they ended up together. We honor all the dedication of the Young Bert family. Yavo Shalom Aleinu. Od Yavo Shalom Aleinu. Od Yavo Shalom Aleinu. Ve'al Kulam. Od Yavo Shalom Aleinu. Od Yavo Shalom Aleinu. Od Yavo Shalom Aleinu. Od Yavo Shalom Aleinu. Ve'al Kulam. Salam Aleinu ve'al kol ha'olam. Salam, shalom. Salam, salam, shalom, shalom, shalom. Aleinu ve'al kol ha'olam. Salam, shalom. Od yavo shalom aleinu. Od yavo shalom aleinu. Od yavo shalom aleinu ve'al. Od yavo
שלום עלינו, שלום עלינו, עוד יבוא שלום עלינו, עוד יבוא שלום עלינו ועל סלאם, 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 סלאם עלינו ועל כל העולם, סלאם, שלום, סלאם, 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 סלאם עלינו ועל כל העולם, סלאם, שלום. עוד יבוא שלום עלינו, עוד יבוא שלום עלינו, עוד יבוא שלום עלינו ועל כולם. שבת שלום ומבורך. שבת שלום. Shabbat Shalom.